אהלן, ברוכים הבאים לג'ם שלנו. אסף סיטון, רועי מרקס הם על הסאונד, אביתר נכון, יובל ויג בהפקה, נועם שקל, רפאל חיפץ, נדב שפילר, יואל קנול בצילום. שלום, קוברי. מה נשמע? קוטנר. המפיקה שלנו אומרת קוברי. איך נכון לומר? איך שאתה אמרת. קוברי, יש! איך אני עוד לצדוק? לא שהמפיקה היא עשתה משהו שרוב בני אדם לא עשו. אוקיי, לא, אני נורא חשוב לי להיות צודק. אני צודק בכל מקום חוץ מאשר עם אשתי. חוץ ממה? עם אשתי. יאללה, נפתח בשיר. יאללה. הנה כל הנמשים שלי בחוץ, אבל ישוב הזקות כולם לרוץ. בניין בפלורנטין, זה לא מה שיציל אותנו. המאשנים בבר ליד קפצו להצטופף איתנו כאן בכוך, לאן שלא תסתובבי מבוי סתום. מה אתם צוחקים? אחת זרקה, אני מהעוטף וזה נורא, ואני הייתי ממפי בצוק איתן, וככה אני מפרק את זה, ככה אני מפרק את זה. היא בוכה על הרצפה, האוויר עוד קרה, ככה אני מפרק את זה. הוא יצא בלי חולצה, הזיעה מבריקה, ככה אני מפרק את זה. מכירים את השכנים לראשונה על מדרגה, ככה אני מפרק את זה. השם כאילו כלום לא קרה, איך נהייתי פחדנית כזאת שאלת, דווקא גדלת בפסטורליה, הנה על עוד כפתור לחצת. יש לי לוויה עמוק בפנים, אבל פחד זה סם נורא אלים, מאיפה שאני מגיעה מחורים. ככה אני מפרק את זה, היא בוכה על הרצפה, הבירה עוד קרה, ככה אני מפרק את זה. הוא יצא בלי חולצה, הזיעה מבריקה, ככה אני מפרק את זה. מכירים את השכנים לראשונה על מדרגה, ככה אני מפרק את זה. אתה מחייך ומעשן כאילו כלום לא קרה, בבוקר הכל מרגיש חלום, לא רחוק מכאן עדיין סדום, איך כל כך מהר כולם יודעים את דעתם. אשקלון, עזה ואשדוד, מי אמר דו קיום בלוד, מי שנולד באש יחיה בדם. ככה אני מפרק את זה, היא בוכה על הרצפה, הבירה עוד קרה, ככה אני מפרק את זה. הוא יצא בלי חולצה, הזיעה מבריקה, ככה אני מפרק את זה. מכירים את השכנים לראשונה על מדרגה, ככה אני מפרק את זה. אתה מחייך ומעשן כאילו כלום לא קרה, ככה אני מפרק את זה. כל קיץ או פניית פרסה, ככה אני מפרק את זה. לכולם נמאס, הסכר נפרץ, מי מופתע? ככה אני מפרק את זה, ככה אני מפרקת את זה. עוד שנייה זה יעבור ואז שוב לאשליה. ברחוב הפרצופים מבולבלים, אנחנו תוך כדי עוד מנסים להיכנס להיריון בנירותים, ככה עוד נפרק את זה. לא, אהבתי שאת אומרת, ניכנס להיריון וליטפת את ההיריון. ליטפתי את ההיריון, יש פה הריון, ברוך השם. יפה, יפה. וזה לא קשה או משהו לרקוד ולשיר? לא, עוד לא. כי ההופעה שלך עוד מעט. נכון. לא תכננתי לעשות את הברבי הראשון שלי בהיריון. אוקיי. ונחיה ונראה. נראה לי אני עוד יביא שלב שאפשר לקפץ. אפשר. כן. רק עם הבאסים להנמיך קצת, שלא יהיו. כן. מזאת הלהקה. יש פה את זיו זק, באנו בהרכב אינטימי הפעם, רגע לפני שאנחנו ככה נתפוצץ בהרכב מלא על הבמה, אבל זיו זק הוא שותפי לדרך המפיק של קוברי, מאלבום הראשון, אנחנו אלבום חמישי כבר, והוא יד ימיני.
למרות שהוא מצד שמאל, אם אני לא טועה. נכון, באתי להגיד יד שמאלי, אבל זה לא... פחות נשמע טוב. ולמה בעצם את שומרת על הקוברי זה כאילו להקה? כן. למה את לא אביגייל כבר? כי בשירים את כן אביגייל כבר לגמרי. כן, אתה יודע, התשובה בטח שאתה מקבל הרבה, כזה בהתחלה... אני אף לא שאלתי את השאלה הזאת אותך. אותי. הקמתי את הדבר הזה, נראה לי הייתי צריכה משהו שירגיש לי גדול יותר, ויהיה לי יותר נוח לשאת את זה. כי משהו באביגייל כבר הרגיש לי קצת אולי חצוף ונרקיסיסטי. כן. עם התסביכים האלה. וזהו, וקוברי גם האמת, כאילו מפה לשם אני וזיו עשינו אלבום ראשון, לא ידעתי לאן זה ילך, וזה עבר לעוד אלבום ועוד אלבום ביחד. מבחינתי קוברי זה באמת ה... זה לא רק אביגייל קוברי, זה כאילו, זה השירים שלי וההפקה של זיו, אז זה לגמרי המוצר הזה, אם אפשר להגיד. קול. אלבום הראשון, אם הזכרת, 2014, הוא נקרא דת, בית, אלוהים, אהבה. אני חושב שזה מסכם את כל מה שהיה וכל מה שיהיה. כן. אין יותר נושאים. נכון. וזה ממשיך אותו דבר? זאת אומרת, מה משתנה בך כיוצרת עם השנים האלה שעברו מאז? באלבום הראשון, באמת, הייתי עדיין, שמרתי שבת, אני באה מבית דתי, ובאמת התפוצצתי שם מבחינת פורקן וכל מיני דברים שקשורים לדת ולאלוהים ומשמעות, אז הרבה תכנים שהיו קשורים לזה, הם המשיכו ואני עדיין מאוד מתעסקת עם זה, כל פעם בגלגול אחר. היום אני קצת חזרתי למסורת בצורה יותר, עם איזושהי... כזאת, עם פחות התנגדות, בוא נגיד את זה ככה, ועם יותר ביטחון עצמי. גם בשירים החילונים, אני תמיד שומע, פתאום יש את המילה אולפנה, שזה מילה ש... כן, לא, זה לגמרי איתי כל הזמן. סליחה, סליחות. הרבה דברים שמאוד אישיים, את עדיין דתייה. בטח. גם את אומרת שאת מחפשת את התפילה שלך. כן, אני מחשיבה את עצמי מסורתית, האמת. ומבחינת המשפחה, הבית... זה משהו שעדיין מעורר איזה התנגדות או שמחה, או זה משנה למישהו? היום זה אחלה והכל בסדר. זה עורר הרבה עוגמת נפש בשנים הראשונות. אני חושבת שכל הורה רוצה שהילדים שלו, נראה לי, ימשיכו את הדרך. וזה, כן, זה לובה בהרבה תסביכים, ובעיקר שלי, כאילו להרגיש עם זה בנוח ולהבין איזה דרך אני שנייה יכולה לבדוק. בדבר הזה. הפיל, השמן. הפיל שמן, אלבום שני. כן, הפיל שם, הפיל כהפיל שבחדר, זה או שזה דברים אחרים גם? ספציפית זה לא היה זה, אבל הדת והבדיקה הזאת היא לגמרי הפיל שבחדר, עדיין, עד היום. למרות שיש עכשיו הומור, ואני נוסעת בשבת להורים שלי, והכל פתוח ואין שקרים, אבל זה עדיין פצע. טוב, אני רוצה לציין שגם האלבום הזה וגם הקודמים, הם לא נשמעים ככה. למי שעוד לא שמע במקרה. זאת אומרת, זה לא מאוד אקוסטי. יש, נכון. יש גם קטעים כאלה עדינים וזה, אבל... כן. יש כלים. כן, לגמרי. אז אם את יכולה רק להזכיר, מה הרכב שיהיה בהופעה בברבי? זיו, אתה יכול... אני גם רוצה לשמוע את קולך. אולי אתה תגיד... היא שכחה. כן, כן, תציג את הרכב, את הכלים שיש באלבום אולי, מה שבדרך כלל שומעים. אז בברבי אנחנו די להקת רוק, יש לנו את שחר חזיזה לתופים, מאור אלו של הבאס, שהוא נגן איתנו מהאלבום הראשון בעצם. כן. חבר של זיו מכיתה ב'. הלאה. גם. הוא גם מקבל קרדיט על זה. גם היה לכם איזה דואט כזה, לך ולא. יכול, כן, עשינו דברים ביחד. לירן פרידמן גם מנגן גיטרה, ושרון ברנטמן מנגן קלידים. פסנתרים, סינטים. פה ושם אני שומע אני קורא לזה עדיין תקליטים, לא משנה, אבל פתאום חצוצרה, פתאום עיבוד קלאסי. אז זהו, באלבומים אנחנו מאוד מאפשרים לעצמנו להשתגע וללכת לאן שבא לנו, ולא מגבילים את עצמנו. הדבר היחידי שבעצם הוא כל הזמן קוהרנטי זה אני ואביגייל. וכל המסביב בהתאם לפנטזיות. בר תחליף. סתם, חלילה. בהתאם לפנטזיות הספציפיות בכל שיר. אז האלבום האחרון התחיל כאיזשהו רצון דווקא לעשות משהו שהוא ממש מכונס, כי זה היה בקורונה. כן. אבל... לא התאפקנו. אבל גם הקודם היה עוד בקורונה, לא? אני זוכר. הוא יצא בקורונה, אבל הוא נשאל בפריט. יאללה, בואו נשמע עוד שיר. יאללה. מהאלבום הקודם?
הזמן להוציא מעילים, ריח חזק של נפטלין בביטנית, עטיפת מסטיק וקבלה ממרחק שנות התשעים בזיכרוני, סבתא עם אתון הנועל בחורף, אף אחד לא מסתכל, תתכסי ולעולם לא ידיים בכיסים, למקרה שטיפלי ישמור האל, יום אחד יהיה לי מייבש ואני אוכל להסתכל על הברדים מדווחים. תמיד יישאר מה לבקש, מגבת חמה על הפנים. הגיע הזמן להוציא קינמון, לפרוס שטיח עבה במסדרון, יש לנו בית ויש גזייה. העפתי את אוסף הדיסקים האחרון בזיכרוני. סבא יורק לשתי ידיו, מניח אותן על ההגה עם הבת מאוהב, להתרגש, להיכנס לאוטו הקר, הוא יסתפק במעט בלב רחב. יום אחד יהיה לי יבש ואני אוכל להסתכל על הבגדים מתהפכים. תמיד יישאר מה לבקש, מגבת חמה על הפנים. ובינתיים ונחכה כמה ימים, הבית יצטופף ממתלה מסורבל. איי כן, לפחות עכשיו בכביסה יש בגדים משותפים, החורף איתך הרבה יותר נסבל, הרבה יותר נסבל, משותפים, כן, החורף איתך, החורף איתך, יותר נסבל, יותר נסבל. That's the spirit. האלבום הקודם, אחת מתוך אחת, שאומרים אחת מתוך, זה תמיד משהו רע. נכון. זה התח, אחת מתוך 10 חולות סרטן, אחת מתוך 9 נאנסו, אחת מתוך... על הפנים שקראנו לזה ככה. לא, יכול להיות שדווקא את אומרת, אני רק אני. אני אחת מתוך אחת. מה הייתה הכוונה של המשורר? אחת מתוך אחת, הכוונה אני מרפררת לאיזה... לסברה שאחת מתוך אחת נשים... עברה הטרדה מינית באיזושהי צורה, שזו הסטטיסטיקה למעשה. כל אחת, זאת כן, אומרת. כן. אז אפילו הקצנת את מה שאני אמרתי. כן, כאילו, זה גם היה, אני חושבת, מחאה שנקרא אחת מתוך אחת, וקבוצה כזה בפייסבוק, אז זה על שם זה. ואת כן. מתעסקת בזה לא מעט, בדברים, את אומרת את זה בצורה קצת סודית ומסתורית, אבל גם השם של האלבום החדש, קורה שם משהו. מה, למה אתה מתכוון באלבום החדש, בהקשר הזה? איך קוראים לאלבום החדש? זהב אדום. ואת אומרת ששם שמישהו... כן. קרא לך זהב אדום, ואת כועסת עליו, שונאת אותו, נכון. אני לא יודע מה הוא עשה לך. נכון. אז פה מדובר פשוט במערכת יחסים. הרגילה. שלא היה שם משהו מעולמות ההטרדה מינית, אבל מעולמות הכאב לב וקשר... לא יודעת אם להגיד. אתה יודע. כן. יש לך עכשיו ילד שם בפנים. כן, טפו טפו. הוא ברצ'יק. אז זה אחרי, זה לא האיש ההוא, אני מקווה. לא. הכל בסדר. אם זה היה כן, איזה פדיחה עכשיו. מה היינו עושים? כן, בגלל זה אני... בגלל זה, לקחת את הסיכון. את תמיד נותנת רמזים, למשל, לאלף אלף. כן. לאלף קוף. אלף קוף זה את, אלף אלף אני... זה או אריק איינשטיין, או אסף עמדורסקי, או... או אהוד איתן, בן זוגי. יפה. כן. לא, קצת דיברש הכל בסדר. כן. עכשיו, תשמעי, יש לי בעיה כמראיין איתך.
בעיה טובה, תכף תראה לי אותה. בייחוד שני האלבומים האחרונים, למרות שאפשר למצוא סימנים גם קודם, זה בעצם טיפול פסיכולוגי. את שרה על הכל. וכמראיין, אני אומר, אולי אתה יותר מדי מחטט, ו... אז את כותבת לא, באיזה לא, שיר... לא, אני מבקשת את זה, כאילו מחטטת אני לא... איפה שמותר. כן. אז אני קצת יחטט. תחטט, חופשי, אני... לא בטוחה שתוכל להתקיל אותי במשהו שאני לא, רוצה. לא, לא, ברור, את שרה על זה, הסימן שאת מוכנה לדבר כן. על זה, אבל כשאני שמעתי את השיר שנשמע תכף, ארבעה כדורים. כן. עוד לפני שהבנתי שיר על הפלה, וגם... אני בדרך כלל מתייחס לאומנים שבאים מהתקליטים, לא ממש כתוב עליהם באינטרנט. זאת אומרת, לא יודע כלום. אני שומע מוזיקה וזה... גניב. זה צמרר אותי נורא השיר הזה. אני חושב שאף אני לא שמעתי אישה שרה את זה. גם סתם בדיקה גניקולוגית של אישה, זה משהו נורא מפחיד. את פותחת את הדבר כאילו הכי אינטימי שלך מול איזה... גבר או אישה, בדרך כלל זה גבר. אמת אישה, אני מבקשת נשים. כן. בשיר את אומרת שדווקא זה היה מישהו חרה. נכון. לא, זו הייתה מישהי שקצת דיברה לא יפה, כן. בסדר, אבל כל הסיטואציה הזאת, גברים לא מכירים את זה. גברים בדרך כלל לא עוברים כזאת בדיקה. והדבר הזה, לחשוף את זה ולשיר על זה, איך, מאיפה, ועוד עברת הפלה, אז בכלל... זה מתוך כוונה לחזק נשים אחרות, את דיברת על אחת מתוך... כן. מאיפה? אני כותבת, כי אני כותבת על הכל, ואני לא... כאילו, אין לי, האמת, אין לי את הקושי הזה בלחשוף, אני גם קצת מרגישה שאני כבר, לא יודעת, אלבום חמישי, אני כבר מכירה את הגלגולים האלה של לפחד ולכתוב ושיט מרזה, ואז, זה תמיד טוב, אני מרגישה, זה תמיד עושה טוב לשתף. ואני גם לא מרגישה שיש בזה בושה. כתבתי פשוט יום אחרי ההפלה, כי זה מה שאני עושה בשביל לעבור משהו. כן. ואז עובר איזה תהליך שחלטני של כזה, אני גם יהיה שמחה לשים את זה בחוץ, ושעוד נשים יוכלו להתחבר ולהרגיש פחות לבד. וכן, לשתף מה אישה יכולה לעבור ברגע הזה. מרגישה שזה חשוב ומשמעותי, וזה יותר טוב מלהתבייש. אגב, גם גברים יכולים... להרגיש את זה. בהקשר של הפלה, אתה מתכוון? להרגיש את הכאב, את הפחד, את המקום שאת נמצאת. האמת, כשפרסמתי את זה, באמת הרגשתי באופן שווה שיתופים ותגובות, גם מגברים וגם מנשים. כי נראה לי גם גברים היום מדברים בתור בני זוג, הרבה יותר על הדבר הזה. גם בכלל כשהקלטנו ועבדנו על השיר, וכל מי ש... כל נגן שהצטרף, ואנשים שהיו באולפן והקשיבו, זה מיד... זה היופי בכאילו לשפוך... משהו, איזה סוד, שזהו, ברגע שאת שופכת את זה, כולם פתאום מרגישים בנוח לספר על זה, כמו כלום. כאילו, רק צריך את הבן אדם האחד הזה שפותח את הדלת הזאת, ואז זה בחוץ. הווה. הווה נשמע. הווה נגילה עם ארבעה כדורים. אוקיי. עליתי על הכיסא, פתחתי רגליים, אמא בחוץ, בחדר המתנה, תפתחי עוד, תורידי את הטוסיק, למה אני נופלת על אלה בלי מסך מאכזב היא ריקחה את הטון אני מצטערת תדעי זה קורה המון ארבעה כדורים צריך להמתין סק תפוחי אדמה בלי התפוחים והרגע הזה הוא רגע מוזר הכי לבד עם כל האנשים בעולם הכי לבד הכי לבד
לבד. הלכנו ברגל חזרה מהקופה, פלאפל וגלידה מחכות למכה. ניסיתי להבין אם יש הקלה, אולי כל זה קורה כי אני עוד לא מוכנה, והרגע הזה רגע מוזר, הכי לבד עם כל האנשים בעולם. והרגע הזה הוא רגע מוזר, הכי לבד עם כל האנשים בעולם, הכי לבד. הכי לבד, הכי לבד. אמא הולכת ליד, אבל כאב זה שביל לא מסומן, הכי לבד עם כל האנשים בעולם, הכי לבד עם כל האנשים בעולם. צריך לנשום אחרי השיר הזה. מה שהצחיק אותי, שהוצאתם גרסת סינגל. כן. כאילו, עולם הפופ. זה יהיה להיט, בגלל שזה בסינגל. פשוט דפקנו אינטרו מאוד ארוך לשיר הזה. טוב מאוד. צריכים להיכנס. יש מין שיר המשך שאת יושבת עם אמא שלך בבית קפה ובוכה, לא? נכון, האמת זה לא המשך לסיפור הזה, זה המשך לאימא, לסיפורי אימא ודרמות. כי את אומרת שם, אימא ילדית וילדה אימאית. נכון. אז את כבר, עשית כבר את הסוויץ' הזה? את כבר מרגישה שאת גם אימא? האמת זה לא קשור בכלל להיריון, זה קשור נראה לי הרבה פעמים, מה שאני מרגישה. לא שאלתי אפרופו ההיריון, אפרופו הילדה שהיא התבגרה. כן. בשבוע הבא יש לך יום הולדת, מזל טוב. תודה רבה. לא, האמת אני חייבת להגיד שהרגשתי את זה. כאילו עם אמא שלי, עם ההורים שלי, זה מתחלף. זה לא שהיא תמיד ילדה ואני תמיד אמא, אבל היחסים כן. בינינו כאילו הרבה פעמים מתחלפים לפעמים. בהרבה מאוד מהשירים שלך יש באמת, כמו שאמרתי קודם, מתייחסויות לבית הישן, לבית שבמנו את באה ולירושלים. את כבר מהבחינת הקיום היומיומי, את כבר לגמרי, את אמרת קודם פשוט שאת חוזרת קצת לעניין של המסורת, אבל מה הכוונה בזה? האמת, אני אף פעם לא הרגשתי, זה לא מאחוריי בכלל, זה לא שכאילו ירושלים זה עבר שלי והבית שהגעתי, זה לגמרי בתוכי כל הזמן. כן. אני לא מרגישה שזה כזה גרסה א', גרסה ב'. כן, פשוט בשנים הראשונות אני חושבת שזה נורא מערער לשאול שאלות בסיסיות נגד כל מה שגדלתי עליו, הקדוש כן. ברוך הוא, ומשמעות, והלכות, וכל הדבר הזה, וזה לובה במרד, וגם ציניות, וגם בהרבה רגשות שליליים. ולקח לי כמה שנים, לא יודעת, התעסקתי בזה ככה, ועכשיו, לא יודעת, עברתי את השלב הזה, אני לא יודעת אם לקרוא לזה בשלבים, אבל עכשיו פשוט אני יותר בנוח עם עצמי, אני לא צריכה להסתיר את זה שאני לא שומרת הלכה, כמו שההורים שלי גידלו אותי, אז זה פשוט יותר רך, אבל זה לגמרי חלק ממני. את כתבת, קודם כל, אני קראתי עלייך. אז אתה כן קורא בגוגל. אחרי שאני מגבש דעה,
אני בודק אם... קראתי שאת באיורבדה. למדתי איורבדה. רפואה הודית. אני מאוד מאמין בזה. כן? אפילו עברתי טיפול כזה כמה... וואלה, אצל מי? ברר שאני קפה. אתה קפה. קפה זה לא ילד קפות, שתבינו, זה אומר... לא, יש לך או הרבה חום בגוף, או הרבה אדמה בגוף, או הרבה רוח, נכון? כן. לפה, קפה, לא זוכר. ומצד שני, את אמרת גם ש... כתוב באינטרנט, שאחד הדברים שגרמו לך לשינוי זה המסע להודו. על כל השאלה של דתיות, אלוהים, או מה את, וכל ה... אז אתה שואל מה קרה שם? אני שואל, כן. אני פותח פתח לתשובה, בלי לי שאלה. כן. האמת, כאילו, הודו זה לא שנסעתי להודו ואז חזרתי בשאלה וכל זה, אבל זה פתח לי את ה... אני פשוט חושבת שהגעתי לתרבות שפתאום ראיתי כל כך הרבה דתות ואמונות, וזה פתאום הקטין לי את כל ה... את כל העולם הקטן שגדלתי בתוכו, ודווקא נסעתי עם בן זוג שהיה לי, שהוא היה דווקא חילוני, והוא התחזק שם ביהדות שלו, וכאילו עשינו מין קרוס, כן. במה כל אחד, איך הוא הושפע מהודו בהקשר הזה. וגם היו שם כל מיני החלטות, כמו כזה, פתאום יש לי רכבת בשבת, ואני צריכה כזה להחליט. מה לעשות? אז הפגיש אותי עם דברים כאלה טכניים של כמה אמונה שלי חזקה, כמה זה באמת הולך לנהל אותי השבת והכשרות והזה, ושם התחלתי כזה לראות שהעולם הבוגר מפגיש אותי עם זה. גואה? צריך לקבל אחריות. גואה? רוצה עכשיו? קשור, לא? בטח. המרווה ששרפתי נפלה מהחלון על הצילייה של השכן אורז על הגז, לב מרוגז רציתי להישאל ולענות כן ראשי העצים טובלים בערפל מלמדים אותי על משלח היד רחלי מתרגמת מצרפתית שמחות צריך לעשות הצרות באות לבד בלילה הכי ארוך בגורה עם נר דולק ומפה כתומה רציתי לחזור אליך במה פתוחה היא תפסה מיקרופון ושרה בזיוף מאוהב לא אכפת לה לי מדי אכפת מדי אכפת מי שהוא צועק לתוך הלילה מסעדה פחות אינטרנט יותר קברנה האצבעות שלי מקישות בשולחן שיראה כאילו לפחות מישהי אחת נהנית השמש צונחת איתה עולה החשש ומתקדם באדישות כמו הפרות כאן על הכביש כל כך קל לי לעזוב בשם כל הבחורות שהייתי אבל לברוח מטוב יכול להיות מתיש בלילה הכי ארוך בגואה עם נר דולק ומפה כתומה רציתי לחזור אליך איי, איי, איי. במה פתוחה היא תפסה מיקרופון ושרה בזיוף מאוהב לא אכפת לה לי מדי אכפת לי מדי
אליך במה פתוחה היא תפסה מיקרופון ושרה בזיוף מאוהב לא אכפת לה אז למה לי, למה לי כל כך אכפת לא לגזים, יחשבו שאת נהנית. את אוהבת את זה? את אוהבת להופיע? מאוד. ממש. את אומרת באחד השירים, אני חושב קוראים לזה לא הצפרדע, שאת רואה אנשים דוחפים מזרון, ואת שואלת את עצמך, לתוך לא הצפרדע כזאת של זבל, ואת שואלת את עצמך, איפה אנשים שתינו על זה אהבים? ואת אומרת, נורא אוהבת, נורא רציתי להגיד את המשפט הזה, איפשהו, בשביל זה אני כותבת שירים. כן. בשביל מה את כותבת שירים? כי את עושה את זה המון. מילים גבוהות. לא, את עושה את זה המון. את עושה, תשמעי, האספקט שלך הוא באמת, רק בשנתיים האחרונות לעשות שני אלבומים, אחד תוך כדי קורונה, זה מעל הממוצע. מה המוטיבציה? מה המוטיבציה? זה לא בא מ... אתה יודע, החלטה. זה מה שקורה. ו... לא יודעת, אני אוהבת לדבר עם אנשים. פשוט לדבר עם אנשים ועם השירים. לחלוק, לשתף. אני מניחה. בסדר גמור. כן. את... אומרת שם בשיר גם את העניין של היינו ביום צילום. נכון. נכון. ואני רציתי לדבר איתך שנייה על, על הצד של השחקנית. אני לא באמת מבין בזה, ואני חושב שאת רוב מה שעשית לא ראיתי מסיבות, לא משהו נגדך, פשוט לא יצא לי. איך זה שם? כמה את וכמה את באמת בתפקיד? אז המשחק הרע ממש... לא בכוונה, וזה בשנים האחרונות, והזדמנו לי פרויקטים מדהימים. לא למדתי משחק, וזה קרה לי, וזה מדהים. למשל? מה, איפה השתתפתי? בסרטים, בתפקיד ראשי בפרה אדומה, בסרט, ובסדרה מתיר עגונות, בכאן 11, ובסדרה אורי ואלה, ובסרט גאולה, ובסרטים קצרים. זה די הרבה בשלחת שהתחילה לפני שנתיים. לגמרי. רוב התפקידים הגדולים היו של דוסית. וגם זה הרגשתי שבורחתי, כי ניתנה לי אפשרות להיכנס עוד פעם למקום הזה שבוחן ומנתח את המקום שלי מול אלוהים והדת. והיו פרויקטים מדהימים ממש. איך אני שם? אני מרגישה שזה הרבה עבודה דומה מבחינת להגיש טקסטים ולנסות כמה שיותר שזה יהיה אמיתי. כן. למרות שזה לא טקסטים שלך כל כך, מישהו כתב לו. נכון, אבל באמת בגלל שרוב התפקידים הגדולים היו דוסים, אז ממש הרגשתי שזה יוצא מהפה שלי בלי... כן. ובאלבומים שלך את גם משחקת כל מיני דמויות? לא. ממש לא. אין שם שום דמיון. הכל ליטרלי. ביוגרפי. לא, אני מרגישה ששם אני מנסה להיות כמה שיותר קרובה למי שאני. דווקא שם המאמץ זה כזה לנקות את המניירות, לנקות את מה נחשב מגניב ומה לא. אפילו הנה, כשאמרתי תינו אהבים, הרגשתי מצחיק להגיד את המשפט הזה, כי יאללה, מי אני וזה? אז הייתי צריכה לחזק את זה. כן, בשביל זה אני כותבת שירים. כן. אז בוא נשמע שיר שמדבר על קצת על הילדות, האמיתית כנראה. הילות? כן. יצאתי לטייל ביער עם אבא
רוב הזמן אני לא מבינה מה בדיוק הוא עושה, אבל להקשיב זה עיקר התכלית. להניח אוזניים במקום הנכון, או להפסיק לדבר במקרה שלי. הוא שואף את האוויר של ירושלים ואומר בנשיפה, בשביל זה אני כאן. אני שואפת את החיוך שלו ועליך יאים ומחזירה עמדתי לשמור על הגחלת, וזה ברור שתפסתי את זה עקום, כי יש משהו בצעקות שאני אוהבת. עוד לא שמעתי קול חזק וברור שיצא מתוכי כשאני מסתבכת. אבא שלי ככה הוא פותר בעיות, בואי נצא ליער, נחפש איילות. הוא שואף את האוויר של ירושלים ואומר בנשיפה, בשביל זה אני כאן. אני שואפת את החיוך שלו ועליך יאים ומחזירה הביתה מכה והצטרובה. נשאר ביער. דרך אגב, המילה אצטרובל עושה לי כזאת צביטה בלב. כן. אני חושב שזו מילה רק ש... או שאתה ילד או שיש לך ילדים. מי אומר אצטרובל בימינו? זו מילה נהדרת. ואז אנחנו נשאר ביער. אני רוצה להודות לכם שבאתם. תודה על האירוע. לזיו זק, עם השירה והגיטרה והסינטי. וההפקה והכל. והכל והכל והכל. והכל. ולך אביגיל, כוברי, סתם, כוברי. היה תענוג. תודה לך. והופעה נזכיר שוב. ב-12 ליולי בברבי, הברבי הראשון שלנו, השקת אלבום לזהב אדום. יש. חייבים להיות שם איתנו, פעם ראשונה בחיים שלנו. איזה כיף. שיהיה בהצלחה. לפני חופשת לידה. וגם בלידה. ואני רוצה להודות לחברים שלי פה, לאסף סיטון ורועי מרקס על הסאונד. אביתר נכון, יובל וילק בהפקה, נועם שקל, רפאל חיפץ, נדב שפילר ויואל קנול בצילום. תודה רבה חברים, בהצלחה. תודה לך. אבודים בלב החורש, ההר מסתיר את העמק, רציתם שנקרא לזה ריטריט ולא קבוצת תמיכה. כלבה שותה מכוס מים, כלב מתבלש באבנים ובחול, קל להטיף מוסר, ובא
לחץ על לחץ של עצמך לא להעיז לטבול בשם מי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפשת תפילה שתהיה שלי תיקח אותי עמוק בשם מי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפשת תפילה שתהיה שלי תיקח אותי עמוק הנוף נראה כמו יוון להרגיש לי הלא מכאן עננים בכלוב וכוכבים צפרדעים עושות קולות של צפרדעים הספסל חם מאנשים שלפני שנייה היו פה כשחוויה היא זיכרון נעים לדבר בשבחו בשמי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפשת תפילה שתהיה שלי היא תיקח אותי עמוק בשמי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפשת תפילה שתהיה שלי היא תיקח אותי עמוק מסתיר את הבטן שמנסה לומר לי מספיק בשמי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפש את תפילה שתהיה שלי תיקח אותי עמוק בשמי אני סובלת האם בכלל אני בוחרת מחפשת תפילה שתהיה שלי היא תיקח אותי עמוק תודה רבה. תודה.